וברגע הזה הבנתי שבסי אינה חילזון רגיל, אלא נשמה טובה ועדינה שתעזור לאחרים בלי היסוס. העליתי את ההצעה שלי ל-400 מטבעות נחושת וניצחתי, ובאותו הזמן הצלתי את בסי מג'ים סנפס המרושע. כן, מגיע לך סנפס! וואו, זה סיפור ממש טוב. ואני צריכה להפסיק לאכול עלים. קדימה, קדימה. אתה יודע איך הנסיעה יכולה לעבור הרבה יותר מהר. מה? תגידי מה? בשיר! או! 99 בקבוקים על הקיר, 99 בקבוקים, תוריד אחד אוויר לחומה. השלג הסתחרר סביבנו, וידעתי שאנחנו עבודים. הרגשתי שהכוחות שלי עוזבים את גופי טיפה אחר טיפה. החיבוק המתוק של הנצח התקרב יותר ויותר עד שלפתע. שמעתי קול, מושך אותי חזרה. בסי, בסי שרה! את מדהימה, נפש אצילית שכמותך. יואו, זה גומר אותי. בואו נראה, איפה הייתי? הסיבה שבסי התחבא בקונחייה עכשיו הייתה ברורה לי. היה טורף בקרבת מקום, ולא סתם טורף, אויב טבעי של החלזונות. הלו? כתוב משהו על הטורף הזה? או, הנה הוא. או, זה בעצם די חמוד. כשבסי חש סכנה, צריך לשבת על הקונחייה שלה ולצרוח במלוא הגרון. בסי, בכל הכוח תנוסי! כן! תוך לו אהבה, קיפודים! אם עדיין לא נמלטתם, תנו לבסי אוכמניות מהתא הסודי שבקונחייה שלה. בואי נעשה את זה, בסי! כל הכבוד, בסי! את המלכה של הכביש! קדימה, בואי נחזור הביתה. תוריד אחד, תעביר לכולם, לא נשארו בקבוקים על הקיר. טוב שזה נגמר סוף סוף. אוי, פעם אחת! היי ילד, צריך טרם? אין! איזה מזל! טוב, ביי גברת קרוקר, תודה! ביי יקירי! בפעם הבאה תשתלט על השתוללות הכביש שלך. די בטוח שהיא עבדה עליי. זאת האישה שאני רוצה להיות. הצלחנו! ונראה שהופ-הופ עדיין רוחצת פולי. יאללה, לא תתפס אותי! לא, זזל, פולי, את מלוכלכת את כל הבית! היי, את באה? נראה לי שאבלה עוד קצת זמן איכות עם בסי שלי פה. מה שאת רוצה. טוב, אז איפה הייתי? כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.